אהלן אהלן, אז אנחנו בעוד פרק של שרשרת גברים במסגרת פרויקט 555, והפעם האורח שלי הוא זיו רוזנבליט, אפשר לקרוא לו גם הלוחש לכלבים, וזיו הוא בעצם מורה לחינוך גופני וחינוך מיוחד, והוא מטפל בעזרת בעלי חיים בילדים, וזה הסיפור בעצם. זיו הוא רווק, רווק פלוס 22 כלבים, ולא היה בטוח אם, אולי הוא פחד שהמספר 22 יפריע לזוגיות, אז למצוא זוגיות, אז אולי נגיד רק 15 כלבים, אבל האמת, האמת המשמחת בעבור הכלבים שיש לנו פה 22 כלבים ברקע, ונדבר עליהם בהמשך. ואם חשבתם שזו הבעיה היחידה של זיו, אז תדעו שזיו הוא גם אוהד של מכבי תל אביב. אנחנו לא ניכנס לדבר הזה, אבל באמת היום אנחנו נדבר רק על האהבה שלך ליצורים האלה, הולכי על ארבע, אותם כלבים שגם אני ברמה האישית מאוד מאוד אוהב, ואולי על הדרך נמצא עוד איזושהי זוגיות אמיתית, זיו. מה אתה אומר? אה, קודם כל אני אשמח, בוא נגיד שהפעם האחרונה שנתת לי עצה זה כשהייתי בלי כלבים בכלל. אז וואו. אני פתוח, כן, פתוח לגמרי. אז העצה שנתתי לזיו, זה אי שם לפני 20 שנה שעברתי לקיבוץ יסור. זיו מיסור, אני מיסור, ואז הכרנו. וכשהכרתי את זיו, התפתחה איזושהי חברות בינינו, ותוך כדי הוא הגיע אליי הביתה, דיברנו, והייתי עם הכלבה שלי, איה, שאני מאוד מאוד מחובר אליה, הייתי מחובר אליה, ואמרתי לו, איך אין לך כלב? אתה רווק, קיבוץ. הוא אמר לי, אני מאוד אוהב כלבים, אבל לא יודע, עכשיו פחות מתאים לי, אני רוצה לעזוב אותך. מי שאין לו כלב והוא גר בקיבוץ, הוא לא יכול לספר לי שהוא אוהב כלבים. והוא לקח את הדבר הזה כנראה יותר מדי חזק, ומאז הכל הידרדר אל המצב. רגע, אלון, אני רוצה תיקון קטן. אני אמרתי לך, רגע, מה אתה אומר לאמץ כלב? אתה אמרת לי, זיו, אני נותן לך עצה, לפני שאתה נכנס לזוגיות, תאמץ כלב. נכון, כי אחרי זה כבר אי אפשר לדעת, נכון, תקבע עובדה קיימת. נכון. אז נכון. קבעתי עובדה. ומפה, כמו שאמרנו, נפלת חזק. לא סתם, אבל הכלבים הרוויחו בגדול. וגם אנחנו כחברה, שיש אנשים כמוך. ו, וזה תודה. הזמן שלך, זיו. אז טוב, אני אספר ככה בקצרה שאני אה, גר ביסור, ואני מתנדב המון המון שנים בהסגר ביסור, מציל כלבים ומחפש להם בתים, והגעתי לזה די במקרה. מצאתי, יותר נכון, אבא שלי, זכרונו לברכה, מצא 3 גורים שהסתובבו בקיבוץ, ולא ידענו לקחת אותם, ואז הבנו שיש איזושהי פינת אימוץ, זה היה, אני מדבר איתכם לפני 20 שנה, הלכנו לפינת אימוץ, ואמרתי, בוא'נה, לא מכירים אותך, אף אחד לא מכיר אתכם, אולי אני אצלם לכם את הכלבים ואני אפרסם בכל מיני ברשתות חברתיות, אז אני לא יודע אם אפילו היה פייסבוק, התחלנו לפרסם ביד התחיל אז. שתיים, ביד שתיים לדעתי, כן. ומאז אמרו לי, בוא, תהיה יום בשבוע, תעזור, לנקות, וזה נהיה יומיים, וזה נהיה משהו שהייתי בא בערבים ובבקרים וזה, ומפה לשם נכנסתי מאוד מאוד חזק לתחום הזה, כן, ואני, אצלנו בקיבוץ, שוב, שנינו מקיבוץ יסור, ויש עמותה, עמותה שנקראת כלבלב, ולצד העמותה יש את תחנת ההסגר. עם כל מה שאנחנו מכירים על תחנות הסגר, לטוב ולרע, ויש הרבה טוב גם בתחנות הסגר, אבל משם הכלבים שיש סיכוי למצוא להם בית, מועברים אל עמותת כלבלב. ואז קשה, כאילו קל מאוד להתמכר אל העמותה הזו, ולהתחיל ולנסות לעזור לכלבים. בוא תמשיך. כן, אז מה שאני אומר, הכלבים שעוברים לעמותה, ואני הייתי הרבה שנים בעמותה, אה, והבנתי שהכלבים שעוברים לעמותה הם בסדר, הם בתנאים טובים, יש מתנדבים ומטיילים איתם כל יום, אבל בעצם נשארים בהסגר המון כלבים שאין להם אבא ואמא. זאת אומרת, שמה, מכיוון שהמקום הוא עובד עם המון המון רשויות, מאזור הצפון, מכל היישובי מעלה יוסף, ומטה אשר, ושלומי, וקריות, ומלא כפרים מהמגזר פה, אז כל האזור הזה, על ההסגר המסכן שלנו,
ואז אם יש כמובן עומס של כלבים, ומגיעים עוד כלבים חדשים, אז בעצם גורלם של אלה שנשארו מאחור נחרץ. ו... ואז הבנתי שאני, כדי להציל כלבים שממש בסכנה של המתה, אני צריך ללכת להתנדב בהסגר. ולכן אני שם, וכבר קרוב הייתי בכלבלב בסביבות ה-13-14 שנים, ובהסגר אני עכשיו בסביבות 5-6 שנים, ומצליח לנו מדהים. דרך אגב, רק בשנה האחרונה מצאנו בתים למעל 600 כלבים, שזו הייתה שנה אפילו יותר טובה מאשר הייתה בקורונה. וואו, מטורף. זיו, אז מטורף, אני לא האמנתי לפני למספרים, שאנחנו באתי מתכנסים, לבדוק. זיו, רגע, אנחנו מתכנסים ל-555, אז כן, אז במהלך כל הסשן הזה אנחנו נדבר על החיבור לכלבים, בכלל, מה זה עושה לך, לחיים, ובאופן כללי כמה טוב להיות חלק מהדבר הזה, שנקרא מאמץ כלבים, מגדל כלבים. אז אתה אומר 600 כלבים שהשנה, שמצאנו להם בתים, זאת אומרת הוצאנו אותם מכלל סכנה, בתים או קצת עמותות מהמרכז, אבל בעיקר בתים, שזה מטורף, באמת מטורף, ואני לא יודע אם יש בכלל איזושהי עמותה שמתקרבת למספרים האלה, ואנחנו בצפון יותר קשה למצוא כלבים, למצוא בתים, כאילו ההיצע הוא יותר נמוך, וזה עוד יותר מעצים את ממש הישג, אני רואה בזה ממש הישג מאוד גדול, שהצלחנו למצוא כל כך הרבה כלבים בתים. אז זה משהו שאני מסתכל עליו עכשיו ומנסה להבין, וואו, את העוצמה של הדברים האלה, בטח בשנה שיש מפונים, שמוסרים גם את הכלבים לאנשים. אני עצמי מצאתי את עצמי עם 3 כלבים בבית, כי הייתי צריך לשמור על כלבים מסוימים, ואז זה יצר עוד יותר קושי למצוא נכון, נטושים ללא בעלים, כי אלה עם הבעלים היו צריכים לעזוב את הכלבים, כי הם היו במלונות או במקומות אחרים. נכון. אז בתוך... זה באמת, קודם כל זה היו הרבה יותר נטישות בגלל כל המצב המלחמתי, וגם ההסגרים ברובם יש שם כלבים שיותר קשה למצוא להם בתים, וזה אנחנו בטח נדבר בהמשך, אבל כלבים מגזע מלינואה וכנעני שהם כלבים יותר אנרגטיים, דורשים יותר תשומת לב ויותר טיפול פרטני בבית, יותר קשה למצוא להם כלבים, לעומת כלבים גזעיים, או קטנים שיותר קל למצוא להם בתים. כן, אחת הבעיות היא כלבים גזעיים, נכון? השוק למעשה כן, מוצא כלבים גזעיים, מה שלא בעצם, מאפשר כן, למעורבים, לא נותן להם סיכוי. למרות נכון, שהם בריאים יותר וחכמים יותר, נכון, בחלקם. כלומר, אם מוצאים את הכלב שלי, כלומר, שם הסיפור הוא קצת אחר, אבל באופן כללי, נכון? בריא כן, יותר. כן. אני חושב שזה גם פיתח אלון, איך קוראים לזה, ממש, לא אקרא לזה שוק שחור, אבל משהו מאוד הקפיץ עמוד את המחירים של הכלבים הגזעיים. סתם לדוגמה, כלבי גולדן היום מוכרים אותם בין 6,000 שקל ל-15,000 שקלים על כלבים, עוד לא דיברתי על תעודות או דברים כאלה, שזה מטורף. ואם לך, נזכיר לך, הכלבת גולדן שהייתה לי, אתה מצאת אותה בים. אבל זה היה נכון. לפני באמת הרבה שנים. היום אתה לא תמצא כלבת גולדן בהסגרים, כאילו הסיכוי לכך הוא אפסי. זיו, כן, איך זה הפך להיות מפעל חיים בסוף? כלומר, אוקיי, אז יש 3 כלבים, מה קורה הלאה שהשלושה האלה הופכים למעלה מ-20 כלבים רוב הזמן, כלומר. נכון. אני חושב שאני יכול להגיד שאני בן אדם שהוא די טוטלי, זאת אומרת שאם אני מתחיל משהו אז אני חסר גבולות במובן מסוים. זה לא, זה לקח, זה דברים שעם הזמן, בגלל שאתה נמצא כל כך הרבה שנים, ואתה מוצא המון כלבים במצוקה, ואז אתה מוציא אותם, כי אתה מפחד שהם יישארו בהסגר, הם לא ישרדו, אם זה כלבים מבוגרים שהוצאתי, אם זה 7 גורים שהגיעו אליי עם עיניים עצומות וטיפלתי בהם, אז בסוף החלטתי להשאיר את כולם, אז זה מין משהו אתה פתאום, אתה מתרגל כבר, ואתה אומר, טוב, יאללה, אימצתי 7 גורים אצלי, כל 4 שעות נתתי להם לאכול ומטרנה.
אז מה זה משנה אם זה משאיר את 7 או 5 או 2, אז כל השבעה נשארו. מה זה משנה? זה משנה, כי אתה עם 20 כלבים, זיו. אתה עם 20 כלבים. עכשיו, תכלס, איך המשפחה קיבלה את זה? מה קורה שם? אמא, אבא עוד ברקע, נכון, כשהמשפחה שהנכדים הם בעצם הולכים על 4, נכון, ועם המון אהבה אליך והמון סבלנות, גר בצמוד אליהם למעשה. נכון. תראה, בוא נגיד שגם אני לא לגמרי תמיד שלם עם ההתנהלות שלי. זאת אומרת, אני הרבה פעמים מבין היא לא נכונה, יש לי את ההבנה הזו. זה מצד אחד. מצד שני, אני חושב שההורים שלי תמיד ראו שאני באמת, אני מאוד מאוד, מאוד אוהב אותם, אני נותן המון המון, שזה חלק ממני. אבא שלי בברכת יום הולדת 50, אמר לי משפט שעד היום מלווה אותי, הוא אמר לי, זיו, תמשיך לעשות מה שאתה אוהב. שזה משפט אדיר בעיניי. ואני חושב שככה הם הסתכלו על זה. כאילו אתה עושה, זה מפעל חיים שלך, זה לא משהו שאתה עושה איזה תחביב שיגעון של משהו, הם הבינו שזה חלק גדול ממני, חלק משמעותי ממני, והם הלכו איתי. אבא שלך גם אמר, מכיוון שאבא שלו היה הצלם של הקיבוץ, הוא אמר משפט שפעם כשיצרנו תערוכה, כשאמרו לו תמיד שהתמונות שלו יפות, אז הוא אמר, התמונות יפות כי האנשים יפים. נכון, נכון, הוא תמיד אמר את זה, אז עכשיו גדל הילד הזה. נכון. אז ואיפה הזוגיות? תראה אותה. תרגיע אותנו, באמת. מה קורה שם ברקע? מה קורה? תראה, מה? אני באמת, פעם איזה מישהי אמרה, ראיתי באיזה פוסט שהיא אמרה, אני רוצה שילחמו עליי כמו שהנציג של אות נלחם עליי. אז אני חושב שאני רוצה מישהי שתאהב אותי, לפחות כ-50% ממה שהכלבים שלי אוהבים אותי. אין ספק. אז תישאר כנראה לבד. אבל היום אני באמת מבין שזה לא, תראה, הבנתי כבר לפני שזה באמת לא פשוט לחיות עם כל כך הרבה כלבים, ושכן, שזה משהו שצריך, גם אני צריך לעשות פשרות, וקצת לעשות איזושהי, אני הולך לבנות בית חדש, להעביר שחלק מהכלבים יהיו בחוץ, וחלק יהיו בפנים, וגם להפוך את הבית שלי לקצת יותר נגיש. כן. אמרו לי, אתה יודע, אלון, אמרו לי, חברים שלי יודעים הבית שלי מלא כלבים, אז אני אמרתי להם, חבר'ה, זה לא כך מדויק, זה לא בדיוק בית, אז, אני צריך להפוך אותו לקצת יותר בית. נכון, קודם כל זה בית, ברור שזה בית, וזה בית חם וכיף להיות בבית כן, שלך, ולהרגיש מאוהב ונאהב בתוך הבית הזה עם כל כך הרבה כלבים. אנשים שאוהבים כלבים, זו אחת החוויות לראות את זיו יוצא לטייל בשדות עם כל אותם כלבים, ובכל זאת, בתוך הכלבים האלה, יש איזה כלב שאתה אומר, טוב, את הכלב הזה אני לא אשכח. זה הכלב של חיי. זה הכלב שהשאירו לי את הרושם הכי חזק. אולי הוא איתנו עוד. תראה, קשה לי, זה באמת כמו ילדים, זה קשה להגיד, אתה יודע, כי באמת לכל אחד פה מהכלבים יש את הסיפור שלו, אם זה הגורים שהגיעו להם עיניים עצומות, אם זה אורי הטריר שהיה לי פעם, שהוא היה כלב שובב וחכם, או ליגה שאתה הבאת לי, הגולדנית הזאת, אז יש לי סיפור נחמד על אורי הייתי לוקח אותו, הוא לא היה אוהב להיכנס לבית שלי, והוא היה כל הזמן, כלב שעושה די מה שהוא רוצה, הייתי לוקח אותו לבית ספר, והתלמידים מאוד מאוד אהבו אותו, הוא היה גזע טרייר, והם קלטו שהוא מאוד אוהב איזה כדור מפונצ'ר שנשאר בבית ספר, ואז הם התחילו לשגע אותו במסירות, הוא רץ מצד לצד, והם שיגעו אותו עד שהוא תפס את הכדור, ונעלם להם, ואז בא אליי אחד התלמידים ואמר לי כך, ממש מה לי במילים, איזה כלב מניאק או האורי הזה, אמרתי לו למה?
אז הוא אומר, כי הוא יודע שאסור לנו להיכנס לחדר מורים, הוא נכנס לחדר מורים, שם את הכדור בפנים ויצא החוצה. אז זה מדהים, אז יש באמת, אתה יודע, אלון, ברגע שאתה מתקשר, אתה מסתכל על כלבים קצת אחרת, אתה מזהה המון, שהם לומדים אותנו, והם מאוד, יש להם המון חוכמת רחוב כזאת, והם שורדים ביכולות שלהם, אז זה משהו שמאוד מיוחד, כל כלב, משהו המבט, המיוחד שלו. נכון, המבט הזה. ואתה יודע, כאילו אם אני לוקח, אז אמרנו כלב חכם במיוחד, ובכל זאת יש משהו אותי מאוד מרגש בכלב הדביל, המבט הדבילי, הזה שלא מבין שאני מנסה שוב ושוב ושוב, כזהו הכלב שלי, בוא, זה באדי. אני קורא לו גם רעש, כי הוא פשוט רועש. אי אפשר לשחרר אותו רגע אחד בחוץ, כי הוא מקשקש וכועס ונובח, אבל אני כל כך אוהב אותו, הוא כזה חמוד. אספנו אותו גם מעמותת כלבלב, אחרי שלא הייתה לו עין. כי העין נסרטה על ידי חתול, כנראה הוא גם לא הפסיק לנבוח עליו והחתול תקף אותו, ולקחנו אותו לאומנה והתאהבנו, וגם העין בסוף הבריאה ונרפאה, והוא עכשיו איתנו, ואני היחיד האמת שמטפל בו, כי המשפחה כבר לא יכולה איתו יותר, אבל הוא חמוד ממש. אבל באמת, הכלבים האלה שאתה מנסה וזה לא עובד, תן לי איזה טיפ, איך אני משתיק אותו? תראה, את האמת שזה כמו אנשים, יש או כלב או שהוא חכם או שהוא פחות חכם. כאילו אין, אתה יודע, נגיד, אתה רואה את הטריירית החמודה הזאת שפה, הם פה שלוש גורות שהם הגיעו אליי והם נשארו אצלי בסוף מן הסתם, ויש להם דלת פתוחה לעשות צרכים מתי שהן רוצות, ולחזור ולהיכנס מתי שהן רוצות, ועדיין אני אקום בבוקר ואני רואה שהם עשו בתוך הבית. אז אתה אומר, כאילו, כן. זה כבר לא, זה יש כלבים ויש כלבים שמהיום הראשון, כמו הגולדנית שהבאת לי אז, את ליגה, היא בחיים לא עשתה בתוך הבית, יש פערים בין, לא. בחוכמה של אז כלבים. די ייאשת, כלומר, כאילו זה די מדכא, ההבנה שהוא כנראה יישאר, אבל בסדר, זה חלק מהעניין. מה קורה עם התלמידים שלך? כלומר, אתה מטפל גם עם כלבים, אתה מביא כלבים מסוימים אל המרכז שבו תגיד לי, דבר איתי בחצי דקה על המרכז עצמו. תראה, אני עובד בבית ספר שאני מלמד, כן, אז הבית ספר שאני מלמד נקרא זיו כישורית, לא על שמי כמובן, וזה בית ספר לחינוך מיוחד של נערים עם בעיות נפשיות, והכמות האהבה שם לכלבים היא מטורפת. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך על... אני עכשיו לא בא עם כלב, כי הייתה איזושהי תקופה שאי אפשר היה להביא כלבים, אז בעצם זה הדבר הכי בעצם חסר בבית ספר הזה, שאין בו כלבים. זאת אומרת, אין מה יותר מתאים מחינוך מיוחד להביא כלבים. אבל פה ושם יצא לי להביא כלבים. כלבים שננטשו, שמצאתי באמצע הכביש בדרך לעבודה. שמתי את הכלב, נסעתי, עכשיו אני מגיע לבית ספר, אני שם אותו באיזה פינה, ילד אחד שומע שהכלב, יש פה כלב, אתה בלי שאתה אומר, כלים של מים מגיעים, מציעים איזה אולי סמיכה לשים לו, ילדים נותנים מהסנדוויצ'ים שלהם, רק בוא תיתן לו קצת שיאכל, וזה האהבה, החמלה שיש לנערים האלה היא מדהימה, וזה כל כך מדהים לראות את זה, מאוד מיוחד, ממש ממש מיוחד. אז רגע, למה עכשיו לא מאפשרים את אז עכשיו, זאת הייתה, אני חושב שהיה כל מיני עניינים של, אולי של משרד החינוך או משהו, השנה יש איזשהו אישור, אז יש איזשהו מישהו שמגיע עם הכלב שלו, איזו תוכנית שבנו אותה, כי אני בעצם בבית ספר מלמד חינוך גופני, הטיפול בעזרת בעלי חיים זה משהו שעשיתי בזמני החופשי, כי הבנתי זה הדבר שהכי מתאים לי, אילוף פחות מעניין אותי, ואני הרבה יותר עם תקשורת, עם ילדים, עם נערים, מבוגרים ועם כלבים. אז כלומר, חשבתי את עוזר השילוב הזה. להם בעיות התנהגות בעיות התנהגות של
גם של כלבים וגם בתקשורת בין, נגיד, ילדים שמפחדים מכלבים, אז איך לעשות את החיבורים האלה. נכון, נכון. זה אני עושה ממש טוב. זאת אומרת, היו לי כאלה שבאו אליי שפחדו מכלבים, ואתה רואה אותם מסתובבים היום עם כלבים, וכלבים גדולים, ובאמת אה, לא מפחדים מהם. אתה זה מלמד אתה מלמד אותם את שפת הכלבים, אתה מלמד אותם לדבר. נכון, נכון. ואני מוצא כל מיני דברים שאני יודע שזה יחזק את הקשר שלהם עם הכלבים, וזה מה שזה עוזר בהתחלה. ואחרי זה בהמשך כמובן. ואם אני לוקח ככה ומנסה לחשוב על איזושהי פרידה מכלב מסוים, אני רוצה רגע לספר, לתת את הסיפור שלי, את האינפוט שלי, כי איה, אותה איה שהפגישה למעשה ביני לבין זיו, הכלבה הראשונה שלי, אה, כבר הגיעה לגיל 17, גיל די מופלג. אני הייתי במשחק של מכבי, רכב נדרסה ואני עוזב את סמי עופר, כמו ילד מבועל ובוכה, רץ החוצה בלי רכב, כלומר הרכב בכלל היה אצל מי שלקח אותי למגרש, ואיכשהו הטלפון הראשון זה אליך, זיו, תגיע לכביש עכשיו, אתה לוקח את הכלבה, לא מעניין אותי איך היא נראית, היא לא מתה, היא לא מתה, אתה רץ איתה לווטרינר עכשיו, ולך יש את החברים, ואתה לוקח את הרכב, שם אותה מאחורה, עם כל מה ש... מה כן. שכלב דרוס, עם כל התוצרים שמסביב, ופשוט הצלת לי את הכלב, אמרתי, תשים שם דברים, הורמונים, זריקות, כל דבר שישאיר אותו חי. ובאמת, כשהגעתי שעתיים אחרי, כי הגעתי באוטובוסים וריצות, ואני מגיע, אנחנו נפגשים בשער הקיבוץ, ואני רואה אותה קצת, עדיין מחוסרת הכרה, אבל חיה, נושמת, ואני, זיו, זיו, תודה, כאילו, תודה, תודה. אחר כך היא התעוררה ועוד הייתה איתנו חצי שנה, אבל אני לא אשכח את זה, ואני לא אשכח אותה ולא את מה שעשית באותו הרגע. אני רוצה להגיד לך, אלון, קודם כל, היה כדורגל, אני בבית של ההורים, רואה כדורגל, מכבי גם שיחקו, אני אגיד מכבי תל אביב שיחקו, וגם מכבי חמאס. ופתאום טלפון מאלון, מה, לא מתקשר אליי באמצע כדורגל, אנשים לא יודעים שאני לא עונה בכלל, אני לא עונה לשיחות שאני רואה כדורגל. אבל לא יודע, עניתי, אלון עונים, ואז לא הבנתי מילה ממה שאמרת, באמת, כמעט, זה היה נורא מבולבל, הלכתי עוד ברגל לבית שלך, ואז הבנתי שאין פה רק לראות את הכלבה, חייבים למצוא לווטרינר, וזה היה באמת 8:30, 9 בערב, התקשרתי לנועם, וטרינר חבר שלי, והוא היה זמין, היה מדהים, וטסתי עם איה, ואני, אני נעצור את זה. יש לי מיליון שאלות אליך, כן, אני חייב להתקדם. נעצור, אתה הצלת לי אותה, וזה כן, שזה משחק של מכבי תל אביב זה חשוב, שלא ניתקת את הטלפון. אבל באמת, כאילו, בסוף, תן איזה טיפ למישהו שבאמת רוצה לאמץ כלב, כלומר, הוא לא יודע, הוא לא בטוח, הוא כן חושב, לא חושב, איך עושים את זה? איך אתה מצליח גם למצוא את הכלב לבן אדם בסוף? בסופו של דבר אתה מוצא המון בתים, וגם אם הורדת אנשים מכלבים, הסתכלת כן. למישהו בעיניים ואמרת, שחרר. נכון, נכון, אמרתי הרבה פעמים, ואני שואל הרבה שאלות, אבל בדרך נעימה. זאת אומרת, אני רוצה קצת לבנות, לקבל קצת את הרגע של הבן אדם, לראות את האנרגיות של המשפחה, לראות כמה זמן יש להם לטפל בכלב, אם היה להם פעם, אם זה בתור ילדים, אם זה בתור משפחה, איך היו החוויות הקודמות שלהם. כי אני רוצה שבן אדם ירגיש, להגיד לי נוח, להרגיש בנוח, להגיד לי, זיו, היה לנו כלב ולא הסתדר. כי אז אני שואל אותו, למה? איזה כלב היה לכם? זה חשוב, זה לא שאני שואל אותו כדי לא לתת לו כלב. אני שואל אותו כי אני רוצה לדייק. אני בדיבור עם בן אדם, אני יכול לשמוע אם זה סתם שיגעון. לא, תראה, אנחנו פה ושם טועים, אבל בסך הכל האחוזי דיוק שלי הם די גבוהים. וגם אני אומר לאנשים, אני רוצה לדעת לכם את הכלב, דיברתם איתי, כרגע אין לי כלב שאני חושב שהוא מתאים,
אבל אם יש לכם את הסבלנות, בין שבועיים עד חודשיים, זה הזמן שאני אמצא לכם את הכלב המתאים, ואז פתאום מגיע הכלב, זה הכלב של אלון, זה הכלב שמתאים לאלון ב1,000,000%. עכשיו, לפעמים אנשים לא מקשיבים לי, הוא פתאום לא יפה כמו שהם חשבו, לא, הם לא מבינים שמה שיתאים, האנרגיות והזה, זה יהיה להם בול. אז לא תמיד מקשיבים לי, אבל בגלל זה אני כן מאמין, אני חושב שזה יותר מתאים לי, השידוכים האלה, כי אני יודע לדייק, ולהיות מאלף פחות מעניין אותי, כי להיות מאלף זה לעבוד על טעויות שאנשים עשו באימות שלהם. בהתאמה בין הכלבים, זה מעניין. אז הקולות ברקע זה איזושהי קשישה, אני מניח שככה נחנקת, תוך כדי אני שומע פה את הקולות. זה אחת נוחרת לי פה. אחד נוחר, אחד נחנקת. זיו, בכל זאת כלבה מתוך כל מה שהיה לך שאתה זוכר במיוחד, כלומר, איזה פרידה כזאת היא... תראה, או זה מתחשב, אולי פרידה של כלב שנפטר בעצם. אז זה אתה מתכוון, או כלב שמסרתי לאימוץ? שמסרת, אולי שנפטר, אולי זה... תראה, אני אגיד לך, כלב שנפרדתי, כאילו שמסרתי לאימוץ, אז כמעט לא היו לי פרידות קשות, כי אני כמעט לא מוסר אחרי שהם מגיעים אליי הביתה. ואם אני כן מוסר, זה באמת לבית שאני רואה שלכלב כל כך טוב יהיה אצלו, וזה יותר טוב, לא שאני עף על עצמי, אבל כאילו פה יש שם חיי להקה ומאוד נוח להם. וכשאני רואה שהבן אדם הוא ממש מישהו מתאים, אז אני משחרר. היו לי כמה שנגיד, זה כלבה קטנה שנתתי למתנדבת אחרת מהעמותה, וידעתי שזה בית מושלם. אז זה גם... אז אני מאוד שלם עם זה, כי אני באמת, אני רואה את הכלב לפני הכל, ואם אני יודע שזה בית ממש ממש טוב, אז אני משחרר. ברור, ברור. ובכל זאת ככה, באמת כאילו אני חושב על הדברים בגדול, אם היית יכול לסכם במשפט אחד איזשהו מסר באמת, בכלל על כל, כאילו, בכל הדבר הזה שנקרא אימוץ כלבים, גידול כלבים, בכלל, עבודה עם כלבים, מה... אני חושב אם הייתי ממש במשפט אחד, הייתי אומר, לאמץ כלב, בגלל הערכים המסביב, כי שילד רואה שההורים לוקחים אותו, כי לאמץ כלב לא בגלל שהוא כלב יפה, לא בגלל שהוא גזעי, לא בגלל שהוא... בגלל שמבינים שהם מצילים שני כלבים, את הכלב שהם הצילו ואת הכלב שהתפנה למקום בהסגר. ויש בזה כל כך הרבה דברים חינוכיים מדהימים, מדהימים. וזה באמת, אני האחרון שיהיה לו משהו נגד כלבים גזעיים, אני מת על גולדנים ושיצו, וזה כלבים אדירים, אני מת עליהם. קשה לי עם התעשייה הזו, שאני יודע הם הולכים חלק מהם לגור בכל מיני כלובים קטנים, ורק שיעשו מהם המלטות, ובעצם לא מטפלים בהם, וכשהם חולים זורקים אותם. זה מה שקשה לי, אין לי שום קושי עם כלבים גזעיים, אני מת על כלבים גזעיים, כמו שעל מעורבים, בעיניי כולם אותו זה, אבל יש משהו בפנים של ילד שרואה את ההורים שלו באים לאמץ כלב מכלובים, עם כל האווירה, שיכולה להיות קצת מדכאת מסביב, לדעתי זה מסר חיים, זה מדהים בעיניי. ורגע שבירה היה לך, זיו, היה שם? מלא, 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 שאתה מוסר כלבים או שזו תקופה גרועה ואתה פתאום קולט שאתה לא מצליח למצוא כלבים ופתאום מביאים לך עוד כלבים ועוד כלבים ואחרי זה אומרים לך תקשיבו הכלב הזה המיתו אותו בהסגר וזה והלב כן, אבל נגיד אם אני חושב על כלב, אז סיפור שאני זוכר עד היום, שזה באמת קרא לי את הלב, זה איזה כלבה קטנה יש לך 20 שניות לשתף את זה, כי אני רוצה שכן יתקדם. נו. נורא פחדה, היא נשכה, ולקחתי אותה כדי שתעבור את העיקור, והיא מתה בעיקור. ואני עד היום זה שובר לי את הלב. כאילו, אתה יודע, לקחתי אותה מפוחדת ולא החזרתי אותה. זה הדבר שהכי שובר אותי. עד היום אני חושב על זה, וזה על פני 9-10 שנים. ואם אני, כאילו, וואו, אני כל כך מתחבר לדברים האלה, כן. היית רוצה שיזכרו את העשייה שלך, בכלל, אם צריך במשפט,
אה, וואו, משפט אחד. אה, אתה אמרת, אתה אמרת לי איזה משפט מעניין, שכאילו אתה רוצה שיקראו לך הזיו של הכלבים. אמרת, רגע, יבינו את זה? יבינו את זה? כאילו האור של הכלבים? אתה נכון. לגמרי הזיו של הכלבים, ודרך זה אתה גם זיו של המון אנשים, כלומר, דרך כן. החיבור האלה שאתה עושה. אני חושב, יש בזה משהו, הזיו של הכלבים זה אני, וזה גם הפירוש של השם, זה אור, אור, ברק, ניצוץ, אז אני חושב שהבאתי ניצוץ זה באמת אלפים של כלבים. עזיב, תודה רבה לך. בשם כלביית יסור, עמותת כלבלב וכל אוהבי הכלבים באשר הם בארץ ובכלל, אתה איש יקר, והיה לי יותר מבאמת זכות ועונג לראיין אותך, לדבר איתך, לקשקש איתך, לא בזנב, אלא ככה סתם, וזהו. אלון, אני גם רוצה להגיד לך לסיום, אני רוצה להודות לך על מה שאתה עושה למען הכלבים, וכל כך הרבה פעמים עזרת לי אני בשיתופים. לא העניין פה, אני... לא, אלון, לא, לא, אתה זה ששמת אותי שם, זה נכון, לטוב ולרע, אתה זה שמת נכון. אותי שם. זה אני הלכתי להתייעץ איתך בהתחלה, אתה היית המומחה שלי לענייני כלבים, נכון, נכון. אז אנחנו, וואלה, עשינו דרך ביחד. תודה, זלמי, תודה. תודה, אלון, תודה. תודה על הכל.